במקום שאנחנו מדברות רק דרך פמיניזם שאינו מכיר באפשרויות של הנאה תחת פטריארכיה, שחושב עליה במונחים של הכחשה עצמית ותודעה כוזבת, אנחנו מחמיצות או מוחקות ידע יקר שיש לנו מחויבות ואינטרס לפענח ולהמשיג, ואנחנו נשארות רק עם האפשרויות המדכאות תרתי משמע. נשים וגברים התקבצו באוניברסיטת תל אביב לכבוד השקת רב המכר אירות שכתבה תמר מור סלע. ספר שכריכתו בצבע ורוד פוקסיה, האומר בלי בושה, שעכשיו תור הנשים לדבר מיניות. מיניות של נשים מדוברת הרבה פעמים על צד הפגיעה, אבל דיבור על פגיעות מיניות והטרדות מיניות הוא לא דיבור על מיניות, הוא דיבור על אלימות כלפי נשים. הספר ממציא מחדש את המושגים תשוקה ועונג, שם אותם במישורים נוספים מלבד תחום המיניות. הוא מספר את סיפורן של נשים אמיתיות, שרובן אפילו מוצגות בשמן האמיתי. האייקון המרכזי של התרבות המערבית הוא אישה. שמה מריה, היא מניקה את ישו התינוק, והחזה שלה חשוף וכולה חסודה. הגבר בסיפור צלוב, רגליו מקופלות זו על זו כרגלי אישה חיוורת. הוא זה שנושא את הסבל, אבל מי שמבקש הצלה וחסד מתפלל אליה, אל מריה. מושא התפילה הוא אישה, אישה שהרתה ללא גבר ונותרה בתולה. מצד אחד היא סמל האימהות, מצד שני יש שם חיסול מוחלט של המיניות. דוקטור רוני הלפרן, דוקטור כנרת להד והאמנית שירה ריכטר נעמו באירוע, כל אחת מזווית ההתמחות שלה. הטקסטים כתובים באופן שמזמין את הקוראת להקשבה פתוחה, מתוודעת, חוקרת ולומדת. הם מאפשרים לנו כנשים בתוך תרבות גברית לחזור ולטבוע מחדש את הגוף המיני, להכריז עליו ובאמצעותו ריבונות. ודבר נוסף שעולה מתוך הספר הוא הפחד של נשים מפני התשוקה שלהן. בעצם שהתשוקה הזאת עלולה לסרוק, היא כמו אש שעלולה לעכל אותה. ואז היא אומרת, קברתי את המפלצת, החזרתי את הג'יני לתוך הבקבוק. את מאפשרת לנו בספר שלך איזשהו ספקטרום רחב, שגם מאפשר לנו לחשוב על מיניות בצורה חדשה ולא בצורה פלקטית. לא של מיניות בצד אחד שהיא וואו, מדהימה, על גג העולם, לבין המיניות שהיא חולי, פתולוגיה, דיכוי ודיספנקשן. הוא מציג מסיפורים בקולה של תמר, של נשים שאנחנו לרוב לא שומעות את קולה. ובתור חוקרת שעוסקת המון באייג'יזם, בגילנות ובאפליה על רקע גיל, והאופן שבו גם תופסים נשים מעל גיל מסוים כא-מיניות, אני חושבת שהספר שלך מהפכני.